את שואלת בעצם מה העניין של התורה של רבי נחמן. אז רבי נחמן כלפי חוץ היה בן אדם רגיל לכל דבר ועניין. רבי נחמן אמר שאנשים חושבים שאת הצדיק אפשר לזהות לפי החיצוניות שלו, והוא אומר צדיק זה נראה אותו דבר כמו בן אדם רגיל לכל דבר ועניין. כמו שגם אלוהים לדוגמה, אנשים חושבים שצריך לראות אותו, אבל אלוהים אתה לא אמור לראות אותו, כי מה שאתה רואה זה בעצם אלוהים. עכשיו אתה לא קולט את זה, אבל מה שאתה רואה זה בעצם אלוהים. רבי נחמן אומר שגם הצדיק אתה לא יכול לזהות אותו חיצונית, רק לפי השכל שלו אתה יכול בעצם להבין אותו, לדעת אם הוא צדיק או לא, כי הצדיק זה בעצם הפנימיות של השכל שלו. עכשיו, מה שקרה אצל רבי נחמן, שכלפי חוץ הוא היה בן אדם רגיל לכל דבר, אפילו בן אדם דתי, אפילו בן אדם חרדי, אבל השכל שלו היה שכל אחר לגמרי, שכל שלא קשור לשום הגדרה, לשום הגדרת זהות. זאת אומרת, כי אלוהים לצורך העניין, הרי הוא לא דתי, הוא לא בן אדם, הוא לא... הוא מחיה את הכל, כאילו מבחינתו דומם צומח חי מדבר זה אחד, זה לא, אין אצלו הבדל בין הישויות. ורבי נחמן כתודעה שמחוברת לשורש בעצם היא חווה את עצמה ואת המציאות כמו שאלוהים חווה. זאת אומרת, הוא חווה את עצמו. רבי נחמן באיזשהו מקום בספר כותב שהחכמים מבחינתם הם בכלל לא קיימים בעולם. זאת אומרת, חוכמה מאין תימצא, שהחכמים מבחינתם הם בכלל לא קיימים. עכשיו, מי היחיד שלא קיים בעולם? אלוהים, כי הוא מחוץ לעולם. הישות היחידה שלא קיימת זה בעצם אלוהים. הוא כאילו מחוץ לעולם והוא מחיה את העולם. זה העניין. ורבי נחמן, שזה בעצם היה שכל מאוד גדול, הוא הלביש את עצמו, צמצם את עצמו בכל מיני לבושים אנושיים עבור התלמידים, עבור החסידים, עבור השומעים. אז מאחר שהוא חי בתקופה דתית, לצורך העניין לפני 200-300 שנה, אז נושאי השיחה שהיה אז זה בעצם היה היהדות. כי מה דיברו? דיברו על נושאים יהודיים. אז מה שרבי נחמן עשה, הוא לקח את הטקסטים היהודיים של התורה, התנ״ך, משנה, גמרא, בעיקר ספרי הזוהר וכתבי הקבלה, בעיקר אותם את הזוהר ובעיקר התיקוני זוהר, שזה כאילו הכי גבוה, ועליהם הוא הלביש כל מיני רעיונות. מה זאת אומרת? מה לדוגמה? נגיד רבי נחמן רצה להעביר לך מסר כלשהו, אז מה הוא היה עושה? הוא היה אומר לך, תדע לך שככה וככה. ואז הוא היה אומר, עכשיו אני אראה לך איפה זה מרומז בכתובים. ואז הוא היה מתחיל להביא לך כל מיני ציטוטים, ומנסה ולקח את השכל שלו והלביש אותו על הטקסט. מלא פעמים רבי נחמן לוקח טקסטים מהגמרא נגיד, ומפרש אותם בכלל הפוך ממש הגמרא, מהפשט. זאת אומרת, נגיד לדוגמה, יש איזה טקסט בגמרא על איזה רב אחד שאמר שהוא לא רוצה לקבל איסורים, שהוא לא אוהב את האיסורים שהוא מקבל. לא חביבים עליך איסורים, אמר לו לא הן ולא שכרן. ורבי נחמן היה מפרש לך את זה בכלל הפוך. בפירוש הוא בכלל כאילו עושה את זה, הוא מסובב את זה, ובכלל לא רק שזה לא, כאילו, כי יש הרי פשט רמז דרס סוד. עכשיו, בדרך כלל הפירושים לא סותרים אחד את השני. זאת אומרת, הפשט זה פשט, הרמז מוסיף על הפשט, הדרש מוסיף על הרמז, והסוד מוסיף עליהם. אבל אצל רבי נחמן לפעמים הפירושים שלהם בכלל סותרים את הפירוש הפשוט. כאילו לא, לא, הם לא מוסיפים, הם בכלל שוללים. זאת אומרת, אם אתה תבין את מה שרבי נחמן אמר, אתה בכלל תבין שהפירוש הפשוט בכלל לא הגיוני. והרעיון הוא שרבי נחמן היה מאוד חכם, הוא לקח שכל מאוד רציני וגדול, והלביש אותו וצמצם אותו בכל מיני הקדמות. עכשיו, רבי נחמן אמר על עצמו שכל הדיבורים שלו, שכאילו אנשים מתלהבים, מה, איזה דברים גדולים רבי נחמן דיבר, כי הספר, אחד הספרים הכי קשים להבנה בחברה הדתית, זה ליקוטי מורן של רבי נחמן. כאילו קודם כל אפילו להבין אותו כפשוטו, ברמת הפשט שלו להבין אותו, אתה צריך הרבה שכל, אפילו ברמה סתם להבין כאילו את הפשט, מה הוא אמר בכלל. כל שכן לנסות להבין את הפנימיות שלו, שזה גם כן, זה בכלל, אין מי שמתיימר לומר שהוא הבין את הפנימיות שלו, או את הכוונה. ואנשים מתלהבים מליקוטי מורן. רבי נחמן אמר להם, אתם בכלל לא צריכים להתלהב מהליקוטי מורן. כי הליקוטי מורן הזה זה רק כמו קליפות גרעינים עבורי. אני בכלל הרבה יותר חכם ממה שאתם מתלהבים. זאת אומרת, הוא לקח שכל מאוד גדול והכניס אותו לטקסטים תורניים, יהודיים, דתיים, ובעצם הביא את הספר ליקוטי מורן. עכשיו, לקראת סוף ימיו, מה שקרה... עכשיו, יש בעיקרון רבי נחמן זה מחולק לכמה חלקים. יש את הליקוטי מוהר"ן, שזה בעצם הפירוש שלו על גמרות, זוהר וכאלה, שזה הספר הזה בעצם, הספר הזה. ויש
את העוד, ויש עוד שני סוגי דברים מרבי נחמן שנשארו לנו. אחד זה הליקוטי מורן, שזה בעצם תורות, שזה כאילו דברים עיוניים. יש לנו את השיחות הרן ושבחי הרן, שזה בעצם שיחות, כל מיני שיחות שהוא דיבר, כאילו מישהו אמר לו ככה, הוא ענה לו ככה, מישהו שאל אותו ככה, אמר לו ככה, כל מיני כאילו רעיונות כאלה קצרים. ויש לנו בשבחי הרן גם את הסיפורים, אנחנו כל מיני סיפורים כזה הוואי, שיש שם הרבה חוכמה, ויש גם כן את הספר סיפורי מעשיות. עכשיו יש גם את ספר המידות, שזה ספר שרבי נחמן כתב אותו שהוא בגיל 13, אבל זה לא, רבי נחמן הוא לא ספר המידות. מה שרבי נחמן לקראת סוף חייו עשה, הוא התחיל לספר סיפורים. כי רבי נחמן אמר להם, אני מסביר לכם ומסביר לכם, מסביר לכם הרבה שיחל, ואתם לא קולטים כלום. אז הוא אומר, אולי אם אני אספר לכם סיפורים, אולי תבינו משהו. מה הוא בעצם עשה? הוא לקח את השכל שלו והלביש אותו בצורת סיפור. זאת אומרת, הוא סיפר לך סיפור, ובסיפור יש שכל מסוים שהוא חודר לתת מודע של האדם, ודרך הסיפור בעצם האדם אמור להבין משהו פנימי יותר. אז בעצם זה מה שהוא השאיר. הוא השאיר לנו את הליקוטים, הוא השאיר לנו את השיחות והשיחות, והשאיר לנו את הסיפורים. מורן זה מורנו ורבנו הרב רבי נחמן. זה הסיפור של רבי נחמן.